קראו לי פרדוס על שם סבתא שלי, אבל בעלייה שלנו פגשתי את אחי ברומא, נפגשנו. הוא אומר לי, אל תשאירי את השם ככה, תבואי ותחליפי בישראל. תעשי אפרת, יש לך הרבה אותיות מהשם שלך, וזהו. לא התווכחת. לא התווכחתי, אבל כשבאתי לפה הוא כל הזמן קרא לי פרדוס. להחליף שם זה 5 לירות היה. אמרתי לו, הפעם אני משלמת ל5 לירות, חוזרת, בוחרת את השם שאני רוצה. אז החלפת כן. השארת אפרת אבל. כן. אז בעצם, אז תספרי לנו קצת על עצמך, מאיפה באת, איפה נולדת? נולדתי בדמשק, אז כולנו נולדנו בתוך הבית, לא הלכו לבית חולים, לא עשו... באיזה שנה נולדת בדמשק? מה? מתי, באיזה שנה נולדת? 1936. ועלית מתי? ב-62, בדצמבר 62. ואמרת קודם משהו על העלייה שלכם, נכון? על העלייה שלנו זה היה סיפור מההפטרה. אמא הייתה חולת פרקינסון, אבא היה מעבר לגיל 30, ואז 60, סליחה. ואז הייתה בעיה, היה צריך להוציא אותם. אמא בגלל הפרקינסון היה מנתח בשוודיה, בסטוקהולם, ועשינו הרבה בדמשק כדי שהיא ואבא יקבלו אשרה וייסעו שתעשה את הניתוח שם. ואחי אליהו, שהיה בארץ כל הזמן, הוא נסע לסטוקהולם ופגש אותם וסידר להם שהות במושב, לא מושב זקנים, זאת אומרת, מין בית הערכה. אבל הכל נגמר, לא אמר להם שהם צריכים לחכות שאנחנו ננסה לברוח מדמשק. ההורים חזרו. אז כבר כל זה לא היה שווה כלום. חזרו לדמשק? חזרו לדמשק. ואתם כבר לא הייתם שם? לא היינו. אנחנו היינו כולנו, אנחנו נשארנו בדמשק, ולמעשה אבא היה המפרנס העיקרי, אחר כך המשכורת שלי, אחר כך אחי יצחק. רגע, אז לאט לאט בואי נעשה סדר. נולדת בדמשק. כן. ההורים, תספרי לנו עליהם רגע. גם ילידי דמשק. איך קראו להם? אבא קראו לו יוסף ואמא פורטונה. ושניהם ילידי דמשק? ילידי דמשק. למשפחות שגם נולדו בדמשק? בעצם יש שלט ש... אני לא כל כך בטוחה סבא רבא שלי לא. הם נולדו, המוצא שלנו זה מליבורנו. ואצלי מצאו את הרישומים שלי בליבורנו. איך הם הכירו ההורים? אבא שלי עבד אצל סבא שלי, סבא שלי היו לו הרבה בנות, וככה הכירו והתחתנו. אמא שלי התחתנה פחות מגיל 17. אבא שלי היה הרבה יותר מבוגר ממנה, לפחות ב-12 שנים. אוקיי, היה קרוב ל-30. כן. אז ככה הכירו כמה הם לאורח החיים היהודי, מעגל החיים היהודי, היה משמעות בחיים שלכם? המון. אני גדלתי בבית מסורתי, בית כנסת היה לנו בתוך הבית, התפללו, היה לנו בית כנסת עם 3 ספרי תורה. בתוך הבית? בתוך הבית, היה זאת אומרת, הכניסה הייתה נפרדת. תנסי רגע לתאר את הבית ואז נבין איפה בית הכנסת. לתאר את הבית, הרוס, אני יכולה להראות לך אותו. הרחוב, היה רחוב של יהודים? היהודים בדמשק גרו במין גטו כזה. כולנו היינו קרובים. קראו לזה רחת אל יהוד? חרת אל יהוד. חרת אל יהוד, אבל גם אנחנו גרנו בג'אמע אל אחמר. היום אמרו שיש מסגד שם. היה לנו בית של 780 מטר. ענק. אבל המגורים, היה בית כנסת, כל בוקר התפללו, כל בוקר. ובשבת בבוקר ומנחה וערבית והכל. את זוכרת מנגינות? מנגינות, אבל אני לא יכולה לשיר לו. לא. זוכרת של התפילות, כן. למה, אבא או סבא היו עוברים לפני התיבה? אבא כל הזמן היה. הוא ניהל את הכל, הוא עשה את הכל.
והוא שיתף את כולנו. אני זוכרת סליחות. אני קמתי כל יום ב4 בבוקר להכין קפה לכל אלה שבאו לסליחות. היו צועקים, סליחות. זה אני לא זוכרת. היה שמש, הוא הלך, העיר את האנשים, היה שמש של בית הכנסת. זה אני קמתי בתוך הבית שלי לעשות את הקפה. כל ימי סליחות זה היה. החגים זה היה משהו שם. איזה חג הכי חקוק לך בזיכרון? חג אין חג שלא חגוג לי. עכשיו, שאנחנו נזכור שמחת תורה. שמחת תורה, הקפות שניות רק בבית שלנו היה. היינו סוגרים את הכל, כי הבית שלנו היה גובל עם המגרשים של האליאנס. והיו לנו חלונות לכל אורך הגודל של הבית. היו דלתות שקמה מדינת ישראל, הלאימו את כל הרכוש היהודי. אלה שהייתה להם פרוטקציה, אז הם גרו בכיתות, בתוך הכיתות, והיו מטבחים והיו הכל. אבל אלה שלא עשו להם מאהלים, ואנחנו, למאהל שהיה מתחת לחלון שלנו, אבא קנה צינור ונתן להם כל יומיים מים. אנחנו העברנו להם מים. לפליטים. לא יהודים, פליטים. פליטים פלסטינים. פליטים פלסטינים. הוא העברנו להם מים. אז התפללו כל יום. ואפילו אבא שלי היה בית מאוד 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 מסורתי, אבל הוא היה מאוד ליברלי. היה אחד מראשי הקהילה. עשה הרבה התנדבויות. הוא הקים מין קופת חולים קטנה. כל הכסף הביא מארצות הברית, אלה שנותנים נדבות מארצות הברית. ואימא שלי הייתה לה אגודה של נשים. אני לא יודעת איך קוראים לזה, מין אגודה. היו איזה 10 נשים שהלכו בקהילה לאנשים העשירים, התרימו אותם כספים, ואמא דאגה לנעליים חמות, לילדים המסכנים, ארוחה חמה, והייתה הולכת לראות את זה. האלה 10 נשים כל פעם עשו את הישיבה בבית אחר, והחליטו לאן הם הולכים ומה הם צריכים לעשות. היו למשל, הלכנו עם תלבושת, מין חלוק כזה. אמא דאגה, הלכה לתופרת שלא לקחה הרבה כסף, קנתה בד. אמא וכל אלה החבורה שלה, שיהיו להם את החלוק הזה כמו שצריך, והייתה בודקת אם באמת הם מקבלים ומה נתנו להם ארוחת צהריים. בתוך אליאנס נתנו להם את זה. היו מאוד מאוד פעילים, ואבא שלי זה עם הקופת חולים הזאת, הוא גייס מישהו, יעני רוקח, שם הרבה שמו בתוך קפסולות ובתוך סירופ וזה. הוא היה בא, רופא שכמעט בהתנדבות עשה את זה, היה רופא 3 פעמים, 4 פעמים בשבוע, ורוקח. הבית שלנו בסלון היה לנו ארון, כולו היה תרופות. לקהילה? לקהילה. ושני האחים שלי, אברהם ויצחק, כל הזמן היו, אם אין תרופה, הולכים לסוכן. גשם, שמש, לא חשוב להביא את זה מהסוכן, למי שצריך לקבל את זה. למה הם היו ככה? למה אבא שלך היה ככה? לא יודעת, ככה כנראה האופי שלהם. זה לא... עזרו הרבה, ומי שהיה זקוק, אם הרופא אומר שאחד צריך נניח 2 מנות בשר, היה עוני נוראי, או אנשים עשירים או לגמרי עניים. צריך מנת בשר, 2 מנות בשר, אז דאגו, אבא שלי דאג שיהיה לו כסף לקצב שייתן לו מה שהוא צריך, הם ישלמו. צריך חלב, דאגו שהוא יקבל. נניח בן אדם, דאגו לכל, זאת אומרת, אבא שלי דאג, זה היה מה שהעסיק אותו הכי הרבה. והוא... ממה הוא התפרנס? הוא עבד. במה? הוא היה מנהל חשבונות, עבד ב3 מקומות. לא יודע את זה. הוא עבד ב3 מקומות. הוא היה מנהל חשבונות, הוא עבד.
הוא היה המפרנס העיקרי וכל הזמן הטיף לנו שצריך לעזור וצריך להיות... בבית הגדול הזה ערכתם הרבה אנשים, משפחה? משפחה, היה אח לאבא שלי עם המשפחה שלו. לא היה, לא חג, לא כל ערב, ערב שבת. אני אמרתי לבת של הדוד. איך נראה ערב שבת אצלך? ערב שבת זה הייתה, באו, אחרי התפילה, באו הביתה, השולחן היה ערוך, יפה, עשו קידוש יפה מאוד, והייתה ארוחה. שמי בישל? אמא בישלה. חוץ מזה שמה להביא עוזרת, זה לא היה הרבה כסף. היו הרבה דרוזיות או משהו באות ונותנים להם גם ארוחת ערב שיקחו. בשביל 30 לירות אז היו באות וכל היום עובדות. הייתה עזרה, אבל אמא בישלה ועד היום אנחנו לא משיגים את הטעמים של אמא. מה לא, כן, אתה לא מצליחה לעשות? לא. יש דברים שאני לא מצליחה. טוב, הכל שונה. מה למשל? מה המאכל ש... אפילו... לא, טבית אתם לא עושים. לא, אנחנו לא עושים. אנחנו היינו עושים חמין של פסטה, שמתהפכת כמו עוגה, חמין של ממולאים, חמין של... דברים כאלה עשו בשבת. אוכל. גם שבת הייתה תפילה אצלנו בבית, בבית הכנסת. אחרי בית הכנסת באו גם קידוש, והיה אוכלים תפוחי אדמה מבושלים, ביצים קשות, קובה, דברים כאלה, פסטלים, ואחר כך ארוחת צהריים, יותר מאוחר. מי היה נגיד הרב של הקהילה? זוכרת? הרב היה... הדוד של אמא שלי, מי שהיה עם אלי כהן, חכם ניסים אנדיבו. שמה מספרי לנו עליו? הוא היה ידען בצורה לא רגילה, והיו לו קשרים, באו אליו לטיפולים, הוא עשה ככה טיפולים במגע? לא, איך קוראים לזה שכותבים? גרפולוג? קמאות, היה עושה קמאות והיה נותן זה עם זה, אתה תערבב את הכל, תרתיח, והיה מרפא ככה. היה מרפא, זאת היה המינוס שלו, אבל הוא ידע דינים יוצא מן הכלל יוצא מן הכלל. הוא דוד של אמא שלי, אח של אבא שלה הוא היה עם אלי כהן שהעלו אותו לגרדום. זה הרב שהוא היה. זה הרב שהיה, דוד של אמא שלי. והוא נפטר שם או שהוא עוד עלה? לא, נפטר שם. הבנות שלו באו לבקר אותי, לשאול אותי אם מה שהם לא יודעים על אבא שלהם, אם אני יודעת. ימים נוראים, ראש השנה, מה היה מיוחד בראש השנה? ראש השנה היה, בוודאי בשר ראש חייב להיות, וכל הברכות היו קציצות של פרסה, קציצות של מנגולד, לוביה, רימונים, תמרים, הכל. זה היה טקס יפה מאוד. וגם אווירה מיוחדת בבית הכנסת? כן, כל האנשים באו הבגדים הכי יפים שיש להם, ותכשיטים הכי יפים, והיו כאלה שהיה להם, היו באים, עד שהם מוציאים ספר תורה והכל, ואם זה לשמוע תקיעת שופר, זה היה מאוד חשוב. מי תקע בשופר? אבא שלי תקע בשופר, כן. הוא היה איש מיוחד מאוד במינו. היו, אף פעם לא, בחג לא היינו לבד. למשל בסוכות, שמחת תורה. רגע, יום כיפור באמצע, יום כיפור, כן. יום כיפור, כל הקהילה, כולם לבשו לבן. כולם לבשו לבן. אם את עוצמת עיניים עכשיו, את רואה את זה? כן. ועוד איך, כי בבית שלנו היה מלא אנשים. קודם כל על ערב יום כיפור, הכפרות. זה היו הכפרות. כפרתך, חליפתך, תמורתך. עכשיו אני מבינה את זה, קודם לא הבנתי. היה השוחט כותב לנו פה, תף תחיה, לא ידעתי מה זה.
רצינו שיכתוב לנו מהזה, אבל לא ידעתי מה זה, פה למדתי. זה מה שעשו, היו עושים תף? תף תחיה, זה לילדים, לא לזה, רק לילדים. ומה עשו עם התרנגולות? שחטו את התרנגולות, כל אחד, בן שחטו לו תרנגול, בת תרנגולת, ואם אישה הייתה בהיריון שחטו תרנגולת בשבילה, ופרגית וזה, זכר ונקבה, שחטו 3. עכשיו זה היה סיפור. השוחט היה בא בשעה 3 בבוקר, כי צריכים להספיק, למרות את הכל לעשות, והתפקיד שלנו, אנחנו הילדים שהיינו יותר גדולים, לחלק. חלק כמה אפשר, אנחנו, אמא ואבא עשו כפרות לאחים שהיו בארץ. הם היו הרבה שנים פה בארץ, 18 שנים שאנחנו היינו בדמשק. האחים שלה? האחים שלי. זה ישראל? לא, ישראל היה ילד קטן, היה בדמשק. זה היה מרים, לאה, נתן ואליהו. כמה אחים יש לך? 10 אנחנו, היינו. על זה דילגנו, על הפרט וואו. אז זה ככה מתחיל כיפור. אחר כך חוזרים עבודת פרך, למרות את הכל. והכל כשר צריך להגיד, לעשות, להמליח, להכשיר, למיין, זה וזה, אחר כך מתחילים לבשל. בסדר, וצריכים לסיים בזמן, הכל צריך להיות... עד המפסקת. עד לארוחה המפסקת, אבל ארוחה המפסקת עד היום אני עושה מה שעשינו. לא אותו דבר יוצא, אבל אני עושה. גם אם אני לא צמה. מה יש שם? היה מרק על טהרת העוף, היה מרק של... חומוס, מה זה טעים? זה בצהריים אכלו, חומוס מקולף. היה אחר כך סופריטו, היו עושים קצת מתפוחי אדמה וקצת גם עם חצילים, 2 סירים, ואורז וחמוד, חמוד, אצל הדמסקאים אין דבר כזה, זה מין מרק חמוץ, אוכלים אותו עם האורז. איך קוראים לו? אריה גולן, אשתו דמסקאי, ממוצא דמסקאי, הוא אומר, הכל הוא קיבל וטעים לו, אבל האורז עם החמוד עוד לא. לא מתמודד. לא מתמודד, אבל הוא לא יודע למה אנחנו כל כך קשורים לזה. טעים לנו. איך עושים אותו חמוץ? תפוחי אדמה, עם הרבה סלרי, מקצצים תפוחי אדמה וסלרי, אני שמה גזר, לא רוצה, הכל תפוחי אדמה, עם מים מבשלים, עם מלח, עקר, לימון ושום, מאוד טעים. מאוד טעים. זהו, אז כולם צמים. ארוחה מפסקת וכולנו כבר מתלבשים חג והולכים לטייל, אבל הכל בגטו שלנו, לא יוצאים משם. באים כולם, כל היהודים, אין דבר כזה, כיפור, חגים, מרגישים אותם טוב מאוד. זה לא... ובמשך היום שוב הנשים באות לתפילה, ואחרי הצהריים, מי שחברים טובים, אז נשארים, נניח אצלנו, לא, הולכים למישהו אחר. אבל זה היה יפה, עד לארוחה... עד אחרי הצום. אחרי הצום. ואז מתחילים לבנות הסוכה. כן, אנחנו רחצנו אותה, הייתה מעץ, רק רחצנו אותה, לא בנינו אותה באותו ערב. הסוכה שלנו הייתה 2 שולחנות, 1.5 מכל שולחן הזה נכנסו בסוכה שלנו. היו יוצאים נניח בסוכות מבית הכנסת, אחרי התפילה של שחרית, נכנסים אלינו הביתה, עושים קידוש בסוכה ומכבדים כיבוד קל. היו עושים ריבות בחושחש, זה טעים בצורה לא רגילה, מגלגלים, קבד, לא יודעת, מין לימון כזה גדול, ומכבדים ככה, זאת אומרת, ואימא שלי עשתה לאושפיזין, כל אחד לפי השם שלו. אהבה את זה? היא אהבה שהבית כזה פעיל ומלא חיים? כן, אם הם עבדו כל הזמן עזרו לאחרים, אז מה? אימא שלי הייתה מאוד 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 מקובלת, מאוד. והיא עזרה ועשתה, והייתה אישה עם לב רחב מאוד. אז זה היה סוכות, סוכות, אז
שמחת תורה, רק אצלנו בבית עשו שמחת תורה, סגרנו את כל הדלתות שרואים אותנו הפליטים, וזו הייתה חגיגה לא רגילה, לא רגילה, ורקדו ועשו עם ספרי התורה, היה יפה מאוד, זה היה רק אצלנו בבית. ואז יש לנו את חנוכה ופורים. חנוכה לא ידענו איך להדליק עם נרות. רק שמן. רק שמן. היה רק שמן, והיו דברים מיוחדים שאכלנו, לא לביבת תפוחי אדמה, זה בטוח. אתה לא יודע ערבית. אתה יודע ערבית? שויה. תגידי, אני אבין. אני אתרגם לך. כשבאנו עולים חדשים, יש לי אחות תקווה קוראים לה, שהיא באולפן השב"כ, היא הרבה עבדה. עד עכשיו היא עובדת. היא הייתה פנויה. בת כמה תקווה? לא חשוב, 70 ומשהו, 75, 6, אבל היא עובדת עוד. אז לאה הייתה פה בארץ, אז הזמינה אותם לחנוכה. אני נשארתי, כי אני ישר עבדתי בכל ישראל, ישר. ולא היה לנו כסף, באנו בלי אגורה, בלי חולצה, בלי כלום. לא, זה תכף תספרי. אני הייתי הראשונה שעבדתי, נשארתי, ובאותו יום הודיעו, היינו בלי חשמל חודשיים, לא פתחנו את הפה, לא אמרנו ששמו אותנו במעברה ועשו לנו, היינו בלי חשמל. רגע, חכי, תכף נגיע לשם. אז הלכו, אחותי הזמינה אותם אליה, חנוכה להדליק נרות. שחזרו, אמרתי לאמא, לאה עשתה דברים טעימים, אמרה לי, تعبوا التنتين بالمطبخ ساعتين طلعت الجيب بطاطا שתיהן נכנסו למטבח, שעתיים יצא פשטדת תפוחי אדמה, יעני זאת הפשטדה הכי פשוטה שעושים. זה היה לה גם משפטים. כן. אנחנו נסגור רגע את מעגל החגים, פסח חג מיוחד אצלכם? פורים, פסח, וואי, פסח חג באמת מיוחד. פורים זה באמת, עשו סעודת פורים כהלכתה, וישבנו לשחק קלפים, אבל לא עם כסף ולא עם שום דבר. מתחפשים וזה? תחפושות? לא, תחפושות לא ידענו פה תחפושות. אבל זה היה באמת מאוד יפה, כי קיבלנו מתנות. דמי פורים קיבלנו והיינו ברקיע השביעי, כסף לא היה. עבדנו קשה, אבל כסף לא היה. משלוח מנות? חובה משלוח. בתוך דמשק? בתוך דמשק, כן. משלוח, היינו קרובים. אני מגזימה, מה זה קרובים? מפה עד למוצקין, אבל הכל יהודים. עד שאלה שעזבו את הבתים, הרי הממשלה הלאימה את הרכוש של היהודים. ואז אלה שעזבו את הבית, ברחו או הלכו, הייתה להם נתינות אחרת, שכנו שם פליטים. שכנו פליטים, כבר היו פליטים איתנו בתוך פליטים מפה. כן. כבר יצר חיכוך. כן. חיכוך לא כל כך היה, אבל לא היה נעים. לא היה נעים. אז את כבר גדלה ומתבגרת, ואז... פסח. לא עשו כלום, אפילו מלח. עם אלי ומכתש. קודם כל המצות. היו מזמינים חיטה אצלנו בבית, אבל לא למשפחה אחת. לכמה משפחות ביחד. בא מנפה את החיטה. פעם ראשונה, פעם שנייה. אחר כך יש בגש, פי 2 מהשולחן שלי, והיינו יושבים הרבה לברר את זה. אחר כך מביאים סבלים, לקחת את זה לתחנה, מכשירים תחנה, התחנת קמח. מהתחנה קרוב מאוד המאפייה, וצריך לקחת כל טיפים וזה לכל אלה שיעבדו ויעשו את המצות טוב. שוב צריך סבלים להביא, ואחר כך לשקול ולחלק לכל אחד. המצה הייתה בחיטה מלאה. זה המצה. אחר כך אין לקנות, זה לא שאתה הולך למכולת. גושים של מלח, קינמון, פלפל שחור, הכל דפקנו עם אלי ומכתש, אורס טחון, השרנו אותו ודפקנו. קמח מצות, כל מה שנשבר מהמצות עשינו קמח מצות עם אלי ומכתש. עכשיו, היו פיצוחים והיה צריך, כי אין מה ללכת לקנות. קונים את הכל, כולל
קפה. קלו את זה בבית וישבנו וטחנו את הקפה. ישבנו, טחנו את זה. ואז כל הפיצוחים, בוטנים ושקדים וגרעינים והכל, כל זה עשו עם היד. באותו יום תמיד הייתה רוח ונחנקנו מרוב העשן שהיה לנו. 3 מכשירים כאלה עבדו. לא היה שום דבר לקנות, ריבות, הכינו ריבה מאלה, ריבות, הכינו ריבות שיהיה כשר שנוכל לאכול על המצה. עשו חרוסת מצימוקים. החרוסת הייתה מצימוקים, אבל לא היו צימוקים כמו פה בלי גרעינים. היה צריך להשרות אותם ולבשל אותם ולסחוט ולהוציא את הגרעינים ולבשל את זה אחר כך הייתה. קיצור, הכל היה עבודה. פסח הייתה עבודה גדולה מאוד, מאוד גדולה. ואז ליל הסדר? ליל הסדר היה לנו תמיד הרבה אורחים. בחדר הכי גדול, אם אני אגיד לך שאני הייתי רוחצת 100 חסות לפסח, 100 חסות, כי כל אחד קיבל חסה, והיו 2 ערבים. חוץ לארץ זה לא ערב אחד, 2 ליל סדר היו. אז צריך להשאיר ליום הראשון וליום השני. אבל האוכל היה מאוד טעים, כי הביאו כבש, שחטו את הכבש. עזרו לכם או שזה הכל אתם? הכל אנחנו עשינו. לא עוזרים, שמזמינים. השכנות? לא, באו. אמא הזמינה תמיד אלה שאין להם איפה להיות, חוץ מהמשפחה. והיו אצלנו, וזה היה כיף. היה יפה מאוד. האוכל היה צלעות ממולאים, כל הצלע של הכבש ממולא עם אורז ובשר של כבש, עם עקוב, שמעת על העקוב? וקובה קטנה, עקוב, אתה שמעת? עקוב, אני לא זוכר אבל, זה... אני פה עשיתי להם הרבה עקוב, עד שזה צמח מוגן היום, זה קוץ כזה, אבל בוואדי הייתי קונה אותו פחות או יותר נקי, ואני ממשיכה לנקות פה. היה עקוב על צלעות של כבש, והצלעות היו ממולאים. היה אוכל טעים מאוד, כי שחטו את הכבש אצלנו בבית. כל פסח. זה היה שוחט? היה שוחט. חכם זקי. זה... שהוא בא לפה אחר כך? כן, יצחק אסה. בכל אופן, את הבת שלו פגשתי בחיפה. מתי את אמרת שההורים חלו, או שאמא חלתה? אמא היה לה פרקינסון. כשאת היית בת כמה? אני הייתי כבר גדולה, קרובה ל-20. אבל רמקה עדיין. התחתנתי פה. אני לא יודע, אני שואל. לא, שמה לא יצאנו בחברת... כי זה לא היה מספיק יהודים. לא יצאנו בחברת... הלכנו נניח עם האחים שלי, עם הבני דודים, עם זה, לסרט, לבית קפה, לזה. לא הלכנו, לא. מאוד פחדו מהתבוללות, מאוד פחדו. אמא חלתה? אמא חלתה והייתה צריכה ניתוח. ואז המומחה הזה לניתוח היה בסטוקהולם. הרבה הפעלנו, אמא נסעה עם אבא. עכשיו, שפעם שנייה הייתה צריכה ניתוח, כי בצד השני כבר היה פרקינסון. הבוס של אבא, הוא היה מאוד מתוחבל. הבוס שלו והבוס שלי תמיד ידעו יש לנו קשרים עם ישראל, מקבלים מכתבים. המכתבים היו מגיעים לביירות, לדוד אהרון, והוא היה הולך, לוקח לבוס שלי או לבוס של אבא, היו מביאים לנו את זה ביד. מה זה הבוס שלך? איפה את עבדת? עבדתי בדמשק, אצל סוכנות של לוריאל וסוכנות ביטוח, עבדתי. אמרתי את זה כאילו אני יודע, אני לא זוכר את זה. אני עבדתי לפני כי באתי לפה בת 26, כבר עבדתי. אז אוקיי, אז דאגו לכם דאגו לנו, והיה באמת... ואז היא הגיעה לשם וחזרה לדמשק. הם חזרו לדמשק. חזרו לדמשק, כי אליהו לא הסביר להם שהם צריכים להישאר עד שינסו להוציא אותנו. לא משנה, חזרו. הייתה צריכה ניתוח שני. ואז הפרופסור הזה בא לרומא. לא, הפעם השנייה ברומא כן, זה קשור לעלייה שלנו. אז, ולא רצו לתת לאמא ללכת. יצחק הלך איתה, הוא היה צריך להיות בן 17, אני קרוב ל-20, משהו כזה.
אז הוא אומר לו, אתה תלך עם אמא שלך, כי הבוס של אבא אמר לו, תיקח כמה שאתה יכול ילדים איתך. תגיד שאתה זקן ואתה לא יכול לטפל בה אחרי ניתוח במוח. אז שיצחק הלך עם אמא, אז הוא אומר לו, אתה תלך, אתה תחפש בחורות. אמר לו, לא, אני. הוא יש לו תושיה, אחותי. אחותך צעירה? לא, רק הגדולה. ואני, הייתה לי המשכורת הדומיננטית. אמר לו, אחותי הגדולה. ואז נתנו לי לצאת. זאת אומרת, קיבלתי אשרה לצאת עם ההורים. אבל נתנו לנו שאין לנו אזרחות. אתה רוצה לצלם את המסמך? יש לי אותו. תכף, אני גם רוצה לצלם תמונה של אבא ואמא, אז תכף, נגמור את הסיפור ואז נצלם. אז נתנו לי לצאת עם ההורים. ובתקווה שהאחים שלי מפה, שניהם היו במוסד, שניהם היו שליחים בדברים נוראים, גם נתן גם אליהו, והלכו לשליחות, אמרו אז היה איסר הראל, בתנאי שאתה תוציא את המשפחה מדמשק. ניסו, לא הייתה אפשרות. בקיצור, אבא יצא, אני יצאתי, כבר לא הייתה להם משכורת לחיות. מכרו דברים מהבית כדי להתקיים, אלה שנשארו בדמשק, ואי אפשר היה להוציא. נשאר יצחק, אברהם 5 אחים. תקווה, משה וישראל נשארו, היו קטנים. אברהם ויצחק היו הבעייתיים שהיו גדולים יותר. ובמקור לנו הייתה נתינות איטלקית. ושפרצה מלחמת העולם השנייה, אבא הלך וויתר על הנתינות. אני הייתי תינוקת, אסור לו לוותר. מותר לי לחזור לנתינות שלי. ניסינו כדי להוציא את יצחק ואברהם. אז היום משלמים הרבה בשביל זה. ואני אז מצאו את הרישומים שלי ולא עשינו עם זה שום דבר. כי אמר לי, אני צריכה לגור 2 באיטליה, כדי שתהיה לי זכות למשוך אותם. אני רוצה שנתחיל להתכנס לתוך אז את נסעת עם אמא, ומשם? עם אמא ואבא. ובאתם לכאן? באנו, 7 חודשים היינו ברומא, עד שהאחים שלי יצאו. הכל היה צריך להיות מסודר. יצחק אחי עבד בבנק. המרכזנית, לא היו מרכזיות כמו היום, אתה מקבל. מרכזנית שמעה את כל השיחות. אותו יום הייתה חולה. איזה בחור החליף אותה, הוא לא שומע את השיחות. מישהו מצלצל ליצחק, אני באה, לא זוכרת מי איש הסוכנות, איך קוראים לאיש הסוכנות שהיה בטורקיה. הוא לא יודע, יצחק לא יודע. איש הסוכנות מדבר איתו, אמר לו, אני שולח לך מישהו, תקבל אותו יפה. אז הוא בא. ואמר לו, קבע איתו לבוא אלינו הביתה. פגשו אותו, אברהם ויצחק פגשו אותו. אז הוא אמר להם, תקנו נעליים כך וכך, והסביר להם איך הוא ייקח אותם, ולקחת מונית עד לחלב. בחלב הוא כבר יכול לפגוש אותם ויעביר אותם את הגבול עד לטורקיה. ואנחנו כל זה לא יודעים משום דבר. בסדר. ומה הם הקטנים? מה? וה3 אחים הקטנים? כולם, הוא ייקח את כולם. אברהם אומר ליצחק, איך אתה מסכים? מה אתה יודע? מי הוא? אולי הוא בא לקחת אותנו, למסור אותנו בגבול. איך אתה מסכים? אז הוא אומר לו, אני לא יודעת, הוא נראה לי האיש אמין. אז בסדר. אז הוא אומר לו, לך תגיד לו שאנחנו לא רוצים. במלון שלו. אברהם הלך להגיד לו, אמר לו בסדר. קבעו תאריך, ייפגשו בחלב בתאריך זה וזה. שכרו מונית והם נסעו והלכו ברגל, וכל הדרך, כי בתעלות ויש הרבה מוקשים שם בין טורקיה וסוריה, והיו משוכנעים שהמבריח לוקח אותם והוא ימסור אותם בגבול. לא היו בטוחים שזה יצליח. בקיצור, בא הבן של המבריח לבית שלו, כי לא היו יכולים יותר לברוח, והוא התקשר למישהו, וזה הבן, בא הבן
של זה שהיה צריך לקבל אותם בטורקיה. הוא בא ולקח אותם אליו, עד שהם נרגעו קצת וידעו שהם כבר בסדר. ואנחנו מחכים באיטליה, והמשטרת הגבולות באיטליה רודפת אותנו, כי היה לנו אישור ל3 חודשים, עברנו את ה3 חודשים. הלכתי לשגרירות בסוריה לבקש ארכה. הלכתי לבית חולים איפה שאימא הייתה צריכה לעשות את הניתוח, נתנו לי אישור שאימא זקוקה לניתוח הזה, והרופא יבוא בעוד 3 חודשים. ולקחתי את אימא שיראו שהיא באמת חולה בשגרירות סוריה. העריכו לנו, אבל לא היינו צריכים את זה. ואני הייתי לוקחת את אימא, כי אימא פרקינסון היא צריכה לזוז. אי אפשר שתישאר בחדר. אבא בזמן הזה? אבא היה, הלך כל יום להתפלל וחזר, ואחים שלחו לו מפה ספרים, ספר האגדה וקובץ של אפרים קישון, אני לא ידעתי עברית בכלל. זה נתן שפגש אותי ברומא, שלח לי 500 מילים, ויש לי דודה, נפטרה עכשיו, כל הזמן כתבתי לה בעברית, אמרתי לילדים שלה, אף פעם לא שאלתי אם הבינה מה שכתבתי, מ500 מילים אי אפשר לכתוב מכתב. אחר כך ראה שאני למדתי טוב, שלח לי 1000 מילים, שלא ישעמם לי. בסדר. עכשיו את מתכנסת לסיפור, מתי אתם מגיעים לפה כולם? מתי? אני מטיילת עם אמא, חוזרים יום אחד מהטיול, גרנו בקומה שלישית. אני רואה מכתב, כתב יד של אברהם אחי, מטורקיה. ואני 3 קומות לעלות, נשמתי יוצאת, רוצה להגיע. אני פותחת את המכתב, כתבו לנו בצרפתית, הוא כתב, אל תתפלאו שאנחנו פה, מה לא נתפלא שאתם פה? אל תשאלו אותנו איך, אל תשאלו שאלות, אל תשאלו זה. בסדר, לא, את מי נשאל? אני קוראת את המכתב שלו ומכתב של יצחק, ובא מברק מנתן, חג לכולנו התאחדנו, אז הם כבר היו בארץ, אז הוא כתב שישראל, אז קראו לו אדוי, ביג'נן משגע, משה שמן, תקווה מגונדרת, ואברהם ויצחק בשווארב עם שפם, תפדלו יאללה. יצאנו מדעתנו, אז הם האחים שלי סידרו שאבא ואמא יבואו, לא הסוכנות לא הייתה כל כך מביאה במטוסים, יבואו במטוס שלאמא יהיה קל, ואני באתי באונייה, נסעתי לנפולי אחרי 2-3 ובאתי באונייה. איפה גרתם? בירושלים. כולכם בירושלים? בקטמונים. לא כולנו, אבא ואמא, תקווה שהתחתנה גם גרה בירושלים, אבל אבא ואמא ואנחנו גרנו איתם. לא, הרוב לא היינו נשואים. ואת כבר בת 26? אני בת 26, ונתן אח שלי, עוד הייתי עולה חדשה, עם הבגדים של עולה חדשה, לקחתי סמלה מאחותי, אמר לי, סידרתי לך פגישה, ראיון עבודה בכל ישראל. אמרתי לאחותי, ברמת גן, לאה נפטרה עכשיו. אמרת לה, איך אני אלך? חם, ואני עם סוודר, איך אני אלך לרעיון עבודה? פתחה לי את הארון, אמרה, תבחרי את הסמלה שטובה לך ותיסעי בה. נתן חיכה לי, התקבלתי לעבודה, אבל במה התקבלתי? הייתי הכי מאושרת בעולם. בכל ישראל נתנו לי אישור כניסה, אבל אני אבוא אחרי העבודה, כשהכתבנים לא נמצאים, לא בחדר החדשות, ואני פה, אני ידעתי לעבוד עם מכונת כתיבה, ללמוד להדפיס בערבית פה. אחרי 2 שבועות קיבלו אותי לעבודה, ממש. כי כבר ידעתי להדפיס ועבדתי בחדר החדשות וזהו, אני הייתי האחרונה שבאתי לארץ. מתי פגשת את בעלך? בעלי הייתה לו אחות בדמשק. אח שלו בא לפגוש אותי. בא לפגוש אותנו, שמע שאח שלו גר בירושלים. בן דוד של אשתו של האח עבד בכל ישראל. אני עבדתי בכל ישראל. סיפרו שבאה המשפחה מדמשק. אז הוא בא לראות אותנו. ואז הוא הזמין אותי אליו, הוא הזמין את האח שלו. וככה הכרנו.
עשיתם חתונה בסגנון דמשק? לא, בבית כנסת עשינו, אבל כולם היו. אבל אבא נגיד עוד היה לו בית כנסת בירושלים של יוצאי סוריה? לא, היו לו עיראקים, כורדים. אבל הוא הסתדר שם, הוא ניהל את התפילה, אף אחד לא ידע לנהל, הוא ניהל את התפילה, היה לו טוב מאוד שם. לא הייתה. רגע, ואמא כמה זמן עוד חיה? אמא נפטרה בגיל 62. אמא נפטרה בגיל צעיר. הרבה לפני אבא. קצת אחרי שהם עלו. קצת אחרי מה? קצת אחרי שהם באו הנה. לא, לא, כמה שנים היא הייתה פה. כמה שנים היא הייתה פה. לא קצת, כמה שנים טובות. אתם התחתנתם, איך קוראים לבעלך? שמעון. שמעון, ואתם גרתם כבר, באתם לכאן או ש... מפה ישר, אני לא, בחיים שלי לא עברתי דירה. לא, מירושלים באתם לגור כאן? לא, הוא בא לירושלים לאח שלו והכרנו והיינו נפגשים. והחתונה, מאז שהתחתנתי, אני גרה פה. אז לא, הבית לא היה ככה, שיפץ. כמה ילדים נולדו לכם? יש לי 2 בנות. ונכדים? נכדים, 3 נכדים. כמה הם מכירים את הסיפור? מכירים, הם חיים את זה. מה, אין דבר כזה שהחג אצלנו לא יהיה בו מסורת ומשהו. כל המשפחה באים אליי כי אני שומרת על המסורת. מה חשוב לך שהם ידעו תמיד? יש משהו שאת צריכה... חשוב לי מאוד שידעו שהיינו מאוד מאוד מגובשים ועזרנו מאוד אחד לשני. דרך אגב, מה שחשוב מאוד, הדוד שלי, אח של אבא, גר איתנו בבית. בזמנו זרקו רימונים באיזשהו בית כנסת בדמשק, ונהרגו איזה 11 איש, והיו כאלה פצועים וזהו. הדוד שלי כתב את הסיפור, של שום דבר, מה שקרה כתב. יום אחד הייתה הלשנה, שהעבירו מהבית שלנו ביוב בתוך הבית, מתוך הבית העבירו ביוב של העירייה. ואז היה לנו מין לול לתרנגולות, בתוך הלול היו ספרים וחוברות, הייתה בצרפתית, וזה היה רק על השואה. ואבא מאוד רצה שאנחנו נדע על השואה, ואנחנו ידענו צרפתית. היה מנוי על הירחון הזה. אספו את זה, שמו שמה, ארזו באיזשהו קרטון, שמו שמה. הפקח של העירייה שמפקח על החפירות, ראה את המכתבים, הלשין, באו, עשו לנו חיפוש בבית, פתחו את הכריות, פתחו סמיכות, אמרו לאמא, לקחו את הדוד שלי לכלא, לקחו את אבא שלי, הרביצו לדוד, אמרו לו, תשמע את האח שלך, אמרו לאמא שלי, ישברו לה את הרגל אם היא תבוא לראות. אני הייתי ילדה קטנה והיא שלחה אותי, לימדה אותי לשחד את השומר שהוא שומר על הדוד שלי. וזה הייתה, אז היו לנו מכתבים, והיה לנו אח להתקלח למקלחת, הוא זרק את זה לאש, והוא אמר לי, תערבבי את האש שמה, שלא יראו. ערבבתי, אז לא ראו ששרפנו ניירות. זה היה דבר חשוב מאוד שיזכרו שלא היה לנו קל. אבא שלי היה חודש. קודם שקמה מדינת ישראל היה בטנדר לגטו, נגיד לגטו, לחרת ליהוד. כל ראש משפחה לקחו אותו. אם הייתה גרושה, אם הייתה אלמנה, לקחו אותה לכלא. ושם היהודים נתנו להם אולם בנפרד, הם סיידו אותו, ניקו אותו, עשו יפה מאוד, היו כולם יהודים שם. והביאו אישור שנביא להם אוכל כשר. אז היינו מעבירים איזה צוהר אוכל כשר ליהודים שם. אבא היה חודש, השתחרר בלי משפט, בלי שום דבר ביום ראש השנה. אבל הדוד שלי היה בכלא הצבאי, איפה שהיו טייסים וזה, והוא קרא מה שכתבו על הקירות והכל. ובשביל ללכת לבקר אותו היינו צריכים אישור מהמשטרה הצבאית כדי לעלות
לכלא הצבאי ולבקר את הדוד. גם הוא היה חודש ויצא בלי משפט. אני רוצה שיזכרו שבאמת היינו מאוד מאוד מגובשים. החגים היו חגים, האירועים היו אירועים, אפילו מי שעשה בבית שלו, אבל זה היה אירוע לקהילה. זה היה מאוד יפה, מאוד נחמד. אני יכולה להראות לך תמונות של זה, שיצאנו מסוריה, נתנו לנו לספסה, שאין לנו נתינות, אין לנו נתינות, בגלל זה טורקיה, לא טורקיה, איטליה רדפה אחרינו, היא לא רוצה פליטים. אז זאת התעודה הייתה, שזה... אוקיי. כשהגענו לארץ, אח שלי שלח לנו מברק. זה המברק? זה מברק. המברק הזה כיכב בכל העבודות. שורשים של הילדים. של הילדים. כי זה המברק ששינה את החיים. כן. שינה את החיים באמת. וכולנו פה עבדנו וכולנו הסתדרנו. יצחק אחי היה ראש החוג בערבית לאסלאם, והוא אחד המומחים באסלאם. ואברהם ברפאל עבד, היה מאוד מאוד בכיר. זהו? זהו, כן. היה מאוד בכיר. ישראל היה סגן ראש השב"כ. כולם, זה... הסתדרנו. אני מעניין אותי אבא שלך. הוא שמח שהוא בא הנה? מאוד. הוא שמח שגם הוא גר בירושלים. והוא חתם, נתן אמר לו אל תחתום, נתנו לו קטמונים, הוא יודע מה זה, וגרנו בקטמונים. אבל אף פעם לא אמר, כל בן אדם מאמין רוצה לסיים את החיים שלו בירושלים. והוא היה מאושר שהוא בירושלים. מאושר היה.